השבת היא שבת זכור, כל בתי הכנסיות בעולם קוראים את פרשת זכור, וכמובן זה סיפור שהמלך בא להילחם עם ישראל, ברפידים, בגלל שאנחנו יודעים במצוות, כפי שחזל אומרים, זה צריך לזכור, זכור את המקור לזכור. אם כן, חיפשנו בתורה את ההופעה של שבת זכור, ונדענו לראות שהיא מופיעה ביחד עם ויבוא המלך להילחם עם ישראל ברפידים, בדיוק מה שצריך לזכור. אם כן, מה שרואים פה זה מדהים, מוצאים פה פעם אחת בתורה, שבת זכור. והסיפור שאמרנו, ויבוא המלך להילחם עם ישראל ברפידים, בדיוק. אבל זכירה שצריך לזכור, היום יש לנו את הכוחות של המלך, שכמובן גם רוצים להשמיד חס ושלום את ישראל, והנה זה החמאס, מופיע פה החמאס, גם איראן מופיע פה, מאיראן כמובן, אדום באופן כללי שזה אירופה, כן, ארצות הברית, גם לצערנו שתומכים באיראן ורוצים, כן, לעשות שלום כביכול איתם ביחד, מה שמאפשר להם לפתח את האטום, מופיע פה מטבעמה שלצערנו גם כנראה הרוח של עמלק שורה בו. בכל זאת, טבלה מאוד חשובה, כפי שאמרנו, שבת זכור פעם אחת, אדום, ואלה שבאמת, לצערנו היום, מגלמים את כוח עמלק שרוצים לחסל חס ושלום את ישראל. אם כן, הדרך